בוקר טוב, מה שלומכם? אני טוחנת עם בלנדר. אני טוחן для мужского рода. אני טוחנת феминин, אני טוחן masculin. Eu tochez, eu machin, eu фармицез. אני טוחנת. אני טוחן, я измельчаю блендером. אני מוציאה את הסכין של בלנדר. אני מוציאה את הסכין מבלנדר. תערובת בשביל קציצות. המסטיק pentru פרז'ואלה. תערובת בשביל קציצות. смесь для котлет. תערובת смесь. תערובת המסטיק.